תראה, גם הפעם לחץ דם הוא גבוה. לחץ דם הוא 150 סיסטולי. דניס שוב הגיע הבוקר לביקורת בבית החולים אסותא אשדוד, ושוב לחץ הדם שלו גבוה. כבר 3 שנים, מאז היה בן 14, שהוא סובל מלחץ דם גבוה. היה לי ממש מפחיד שזה בגיל כזה, שזה גיל 14, ויש לו, היה לו האולטר הקודם הכי גבוה, זה 215. כשהיה לך 215, מה הרגשת? כלום, תודה, לא מרגיש את זה. בעבר המקרה הזה של דניס, נער שלוקה בלחץ דם גבוה, היה יוצא דופן. ואילו היום, הוא מייצג תופעה רחבה הרבה יותר. בבקשה, אני עכשיו מודד לך לחץ דם באורך שיוצא מהלב, באבי ארוכים. אם פעם, כשהיה נער, נכנס למרפאה, כולנו, כל הרופאים היו מצטופפים סביבו ומסתכלים על התופעה המוזרה הזאת של נער עם לחץ דם גבוה. היום זה כבר לא מוזר. היום אנחנו רואים את זה הרבה. כ-20,000 צעירים ובני נוער לוקים ביתר לחץ דם לפי נתונים של האיגוד הישראלי ללחץ דם. והמספרים רק הולכים ועולים. תאכל פחות מלח. המלח קשור לעלייה של לחץ הדם. המלח הוא קשור לנפח של כלי הדם. כשרואים את זה בגילאים 11, 12, 13, 14, בועחה, גיוס לצבא בגיל 18, זה יתר לחץ דם ראשוני, בדיוק כמו של האבא שלהם ובדיוק כמו של הסבא שלהם, שהתפתח מאיזושהי סיבה מוקדם יותר, וקשור לעודף משקל, לאורח חיים יושבני, לעובדה שאנחנו מואכלים במלח בכל מקום. הנחיות חדשות של האיגוד ליתר לחץ דם של ההסתדרות הרפואית, ומתפרסמות כאן בפעם הראשונה, קובעות כי מגיל 3 יש לבדוק לחץ דם אצל ילדים כאשר הם באים לרופא, גם כשהם מגיעים עם צינון או חום, בדיוק כמו שבודקים משקל וגובה. וכן יש לבצע בדיקות לחץ דם בגילאים 6, 10 ו-16. ילד עם יתר לחץ דם, קרוב ודאי שיהיה גם המבוגר עם יתר לחץ דם. חשוב לאתר מוקדם יתר לחץ דם בילדים, קודם כל כדי להתגבר מוקדם על התופעה של יתר לחץ דם, לתת טיפול בזמן, וכך גם למנוע את סיבוכי לחץ דם, שהם דבר שבמבוגרים מדובר עליו הרבה, אבל זה לא שונה מה שבילדים מסתבר. דניס שינה את אורח החיים שלו, הוא לא אוכל מזון עם מלח, הוא כבר הגיע לשלב התרופות, ועדיין לחץ הדם שלו גבוה. ייתכן שאילו היו מגלים את זה מוקדם יותר, הוא היה מתגבר על הבעיה מהר יותר. מבחינת הצבא זה משפיע? זה... כן, משפיע. זה... מה שבאמת רציתי, חלמתי, אני לא יכול. מה חלמת? רציתי להיות קצין, קרבי, שרת. אתה לא יכול להיות קרבי כבר? זה יכול להיות שלא יגייסו אותך? לא, לא שלא יגייסו. זה פשוט פרופיל נמוך? כן, אני נמוך. איזה, אתה יודע? 45. למרות זה, מבדיקה שערכנו, קופות החולים לא ממהרות לאמץ את ההנחיות האלה. איגוד רופאי הילדים סבור שלבדוק לכל ילד לחץ דם מגיל 3 זה מרחיק לכת, ועלול לאיים על הילדים. אבל אין ספק שאורח החיים הנוכחי גורם לעוד ועוד ילדים ובני נוער להצטרף למעגל הלוקים בלחץ דם גבוה.